אנחנו נמצאים פה עם סיוון שהוא בעצם היוצר והרוח החיה שמאחורי השוק החלפות, ואנחנו ככה נוודא. שלום סיוון. שלום. אז בוא תספר לנו איך הכל התחיל. איך הכל התחיל, זהו, הייתי מתנדב, כן, הייתי מתנדב בשוק דומה בנהלל, זה חבר'ה שהתנדבו שם, שהיא בעצם זאת שהתחילה את היוזמה הזאת לפני 5 שנים, של שוק החלפות, ולקחנו את הפורמט שלה בעצם, העתקנו אותו אחד לאחד לקרקור, כי אני גר פה כבר הרבה שנים, ואני יודע שיש פה קהילה תוססת, מודעת, ושמחפש להתפתח, וזה היה מתבקש. מה זה בעצם הקהילה התוססת המודעת? למה אתה מתכוון? לאיזה ספציפית? מי הם האנשים ומה זאת הקהילה הזאת? זה אנשים שמבינים שיש לאן להתפתח, גם בתור בני אדם אישית, אבל גם שיש משהו שיכול להיות להיטיב עם כולנו. זה כאילו אנשי רוח הרבה מהם, נגיד אומנים, מוזיקאים, אנשים מהתחום של האקולוגיה, מטפלים הרבה. בעצם פרדס חנה נהייתה מרכז שכזה ב-10-15 שנים האחרונות, ומתוך ההיכרות הזאת אנשים עם השנים מביאים מעצמם כל מיני דברים שמתאימים לרוח הזאת, ובעצם זה כל מיני פורמטים שאחרים יכולים להיעזר בהם. חלק מתעסקים באמת יותר בלפתוח מקום למוזיקה, חלק פותחים מקום שאוכלים בו, אבל זה תמיד עם איזה רוח נוספת, עם משהו שהוא לא נועד רק בשביל הבן אדם עצמו, אלא עם מחשבה על הקהילה, לשרת את הקהילה, לעזור ולהשתלב בקהילה, מתוך הבנה שכשאתה עובד לבד אתה תגיע מתישהו לאיזה גבול, וזה יוצר ניכור ובידול, והעוצמה שלנו כבני אדם, החיבורים בינינו זה משהו שהוא לא ישוער, כי בתור פרטים אנחנו 1/7 מיליארד, וביחד אנחנו פשוט אין סוף. אז לדעת להכיר את המקום האמיתי שלנו בתוך כל מה שמסביב, לא רק להתכנס בתוכנו ולדאוג לעצמנו, לכספים ולכל ברגע שיש לך מספיק בשביל עצמך, אתה שורד, יש לך מספיק בשביל להתפרנס וכו', אתה מרגיש יחסית בטוח, אתה יכול לראות, להרים את הראש שנייה, לראות מסביב מה קורה, אולי מישהו צריך משהו, כי הרי אנחנו יודעים, אנחנו כמו גוף אחד, אם איבר אחד בגוף הוא בריא ושאר האיברים הם חולים, אז גם האיבר הזה יקרוס בסופו של דבר. אז לדאוג לראות את הטובה הכללית, בשביל לא להגיע למצב שהכל קורס מסביבנו וגם אנחנו ניזוקים. זה ההסבר הרציונלי לדבר הזה. אז איך בעצם כל הנושא של שוק ההחלפות תורם לאווירה הזאת? מה מיוחד פה? מה הרעיון שמאחורי שוק ההחלפות הזה? אז אני אגיד לכם משהו שלא אמרתי לאף אחד עד עכשיו, שהשוק הזה הוקם, אני בזמנו לפני בערך 3 שנים עמדתי בפני המוות, הייתי בסיטואציה שאני עומד למות, וזה לא היה משהו של כמה שניות, זה היה משהו ממושך מאוד, וכל מה שקורה עם השוק זה שום דבר מזה לא רציונלי, זה לא עבר דרך הראש שלי. כשזה קרה, הדבר הזה, אני כבר הייתי אחרי כמה שנים שעזרתי בנהלל וכו' וכו', ומתוך המקום הזה, מתוך החוויה הזאת הבנתי למעשה שאני לא מעניין אותי להתעסק עם עצמי בחיים האלה, אני רוצה לשרת, בין אם זה את מה שאומרים בורא עולם, את היקום, משהו גדול ממני, שבעצם זה אומר גם לשרת אחרים, כי גם בהם יש את הניצוץ הזה, וגם בעצמי, זאת אומרת להזין את המקום שהוא מעבר לעולם החומרי, וזה משהו שאני לא אמרתי אותו עד עכשיו, אבל השוק הזה הוא לחלוטין הדבר הזה, זה לא מעניין, האקולוגיה לא מעניינת אותי כאקולוגיה, בשביל האקולוגיה, לא מעניין אותי, זה הכל כלים, כל הדברים האמיתיים האלה זה רק כלים בשביל להבין את האמת, אם זה אקולוגיה או מישהו שעושה מוזיקה מתוך חיבור, זה הכל דברים שאפשר, או טיפולים כמובן, ללוות אנשים בתהליכים של רפואה טבעית, הכל בעצם
נועד לגרום לנו להבין מה באמת חשוב, וכל דבר אחר הוא עם הזמן נושר. אם לא היה לי את האנרגיות האלה מהמקום הבעצם רוחני לבוא ולהזין את השוק הזה, והאנרגיות האלה הם אלה שמזינות אותי, אם זה לא היה קורה, השוק לא היה מתקיים, כי עמדנו בפני המון קשיים, דברים נוראיים, והדבר היחיד שגורם לי להמשיך להפעיל את זה, כי לי אין תועלת אישית מזה יותר מדי, זה פשוט האפשרות לעמוד על הצומת הזאת ולהגיד, לבטא בפני אנשים את האמונה הזאת שלי, שאנחנו ביחד, שאני רוצה שיהיה טוב באמת, ואני עושה את זה דרך השוק במקרה. וזהו, זה השוק בשבילי. עכשיו, כמובן שגם זה ברמה, זה הגרעין הרוחני של זה. ברמה הפיזית זה גורם לאנשים בסוף להחליף בגדים, זה לא מייצר פסולת, כי הכל מתבטא, כל מה שהוא טוב בפנים, זה פורמט שמבטא אותו גם ברמה הפיזית. זה חוסך לאנשים המון כסף, מי שבא ולוקח במקום לקנות. נוצרת, אנשים נפגשים, מדברים, נוצרים שיתופי פעולה. כמובן פחות ייצור של פריטים, פחות שינוע מסין, כל הספינות שמזהמות והדגים אחרי זה מקבלים את המתכות הכבדות, הכל מתערבב, ומה שנשאר הולך עוד לנזקקים, פלוס הכספים שנכנסים, בכניסה משלמים 10 שקלים, אחרי זה את לוקחת מה שאת רוצה. משלמת 10 שקלים, גם את הכסף הזה אנחנו רוצים להפנות לעוד יוזמות אקולוגיות, זאת אומרת שאפילו הכסף הוא הכל יזין בחזרה, זה יהיה מין כמו מערכת של מים אפורים, שהכל עובד במעגל סגור, אין בזבוז של אנרגיה, אנחנו לא צריכים גם מבחוץ, הקהילה מספקת לעצמה את הצרכים, ונתמוך באנשים שצריכים את זה, מי שצריך כסף ניתן לו את הכסף, מי שצריך בגדים ניתן לו בגדים, יש מספיק. בגלל שאנחנו לא מתקשרים, אנחנו לא מתייעלים בהחלפות של הדברים בינינו, הדברים כבר קיימים, אנחנו לא צריכים כלום. וברגע שאנחנו רוצים עוד ועוד, זה גורם לכל מיני בעיות, לתקלות, לזיהום, לכל מיני תוצרי לוואי של החברה ההישגית המנוכרת, בגלל שאנחנו לא מחוברים למה שאנחנו באמת צריכים, שזה לא הרבה. אוקיי. אתה רוצה לצלם אותי קצת מהנהנת לו? בסדר. לא, מולו, כאילו שאני מולו. תדבר אליי קצת ואני עכשיו אנהן לך. אוקיי, אז אם את מבינה תענני, כאילו, אם לא... זהו, בקיצור, לא יודע, אני קצת יש עליי עייפות ומקווה שלא תשמיעו את זה, כאילו. כן, אבל אחרי השוק אני אלך לנוח, כאילו, בסך הכל. אוקיי, אז יופי, יש לנו...